אני רוצה לבקש סליחה על שהזמנתי אותך היום לבקר דווקא בבית חולים. בכל זאת, עדיף לבוא לכאן מסיבה אומנותית ולא רפואית. אני רוצה לבקש סליחה מהתינוקות שנולדו כאן לפני כמה שעות או לפני ימים ספורים, על שלא נעצור להתבונן לרגע בעיניים שלהם ונמשיך מיד אל גג הבניין. אני רוצה לבקש סליחה ממזכירת המחלקה שיושבת מאחורי הדלפק שבצד ימין כבר 12 שנה, על שעד היום לא היה לה רגע פנוי לעלות אל הגג בעצמה. אני רוצה לבקש סליחה על המאמץ ולתת לך רגע לנשום. אני רוצה לבקש סליחה על ששני בנייני הרפאים משאירים רק פיסה קטנה מהנוף. אני רוצה לבקש סליחה על שפיסת הנוף שנותרה מתעלמת מהנרטיב ההיסטורי של העיר. סליחה מהנרטיב על שהוא נשמע כל פעם קצת אחרת, תלוי את מי שואלים. אני רוצה לבקש סליחה מתושבי העיר המזרחית שכבר 50 שנה חיים בעוני וסובלים מתשתיות ירודות ומהזנחה. סליחה על שיש לכם רק 6 תחנות של טיפת חלב, לעומת 27 תחנות בשכונות הישראליות, אף על פי שאתם מהווים 40% מכלל תושבי העיר. אתה זוכר את הלידה שלך? אני רוצה לבקש סליחה על שהובלתי אותך קודם לחלקים האחוריים של הגג. סליחה על שיש לי חולשה לשוליים. אתה מוזמן לסגור את הדלת ולגשת לעמדת התצפית הבאה שנמצאת מול דלת הכניסה לגג. אני רוצה לבקש סליחה מכל מי שלא יכול לקחת חלק בסיור הזה בגלל שאין בו הפרדה בין גברים לנשים. אני רוצה לבקש סליחה מתושבי שכונת מאה שערים הסמוכה על כך שמעבר לסיסמאות אני לא באמת יודעת דבר על דרך החיים שלכם ואיך באמת אתם מרגישים בלב פנימה. סליחה על שדרכינו רחוקות ואני לא יכולה לשאול אתכם באופן ישיר. אני רוצה לבקש סליחה מקונרד שיק, הארכיטקט הגרמני של ביקור חולים, שטרח ב-1867 על זוויות מדויקות וקווים ישרים, ולא חלם שהתבספו למבנה תלאים כלל לא חוקיים. סליחה, קונרד, כבר מזמן הפסקנו לכבד חוקים. אני רוצה לבקש סליחה על הזמן שלעולם לא עומד מלכת. אני רוצה לבקש סליחה על כך שאין לנו רגע מנוחה. אני רוצה לבקש סליחה על הסחות הדעת, הפיתויים, הדאגות, הקיצוצים, המוסכמות שמנהלים את היומיום שלנו. אני רוצה לבקש סליחה אם קרה שקמת בבוקר וחיפשת בשביל מה. אני רוצה לבקש סליחה מרחוב שטראוס שמתחתיך, על שנסלל כרחוב מאחד בין שכונות חילוניות לחרדיות, אבל הפך לרחוב של תקריות אלימות ופעולות איבה שמרכז העיר משופע בהן. חשבת פעם לקפוץ מהגג? אני רוצה לבקש סליחה על כל הפעמים שהעמדתי פנים שאני חזקה. אני רוצה לבקש סליחה מכל האנשים שהיו זקוקים לעזרה שלי ולא עצרתי לעזור להם כי הייתי עסוקה בנוחות של עצמי. אני רוצה לבקש סליחה מאימא שלי על שאני מתקשרת אליה רק כשאני צריכה משהו ואף פעם לא כדי לשאול מה שלומה.
אני רוצה לבקש סליחה מהבן שלי, על כל הפעמים שכעסתי עליו, רק משום שכעסתי על עצמי. אני רוצה לבקש סליחה מהמילה אמת. אני רוצה לבקש סליחה ולבקש שתעצור לרגע, ותתבונן סביבך עוד פעם אחת. סליחה אם רק בהתבוננות לאחור, קל לנו יותר להבין מה חווינו ומי היינו ומי לא היינו רוצים להיות. סליחה.